את הכתבה שלנו על הקיה EV9 רצינו לעשות בחוף הים, שם הציבו את המכונית באזור מאוד מאוד מגניב, אבל כמו שאתם רואים, המזג האוויר כאן במזרח יש לו את הרצונות שלו, ולכן בואו אחריי. מצאנו מקום שבו בעצם קיה מצלמים את המכונית, מה שאתם רואים בסרטונים, הכל פה, כמו שאתם רואים, זה כמו אולפן, והנה היא כאן לפניכם, קיה EV9, בעצם המכונית החשמלית השנייה של קיה, אחרי הקיה EV6, אבל הפעם, בקיה מבינים שאנשים מבקשים מכונית לשבעה נוסעים, מכונית שהיא חשמלית. הם מבקשים עם הקיה EV9 להביא מכונית שהיא נוחה, משפחתית ומרווחת, ובכתבה הזאת אנחנו הולכים בדיוק לבדוק האם באמת היא עושה את כל הדברים הללו. תצטרפו אלינו, קיה EV9 כאן בקוריאה, בואו נצא לדרך. לפני בערך שנה המכונית הזו הוצגה בארצות הברית, והפעם אנחנו מקבלים אותה בעצם את גרסת הייצור של המכונית, והגרסה הזו, גרסת הייצור, סופר סופר דומה לאותה גרסת קונספט שראינו לפני שנה. התצורה קובייתית, וזה בא לידי ביטוי, אתם תראו אחר כך בתוך המכונית, וזה בכל הנושא של מרווח פנים. מבחינת הג'אנטים, אנחנו מדברים על ג'אנטים מ-19, 20 עד 21 אינץ', זה כמובן יבוא לחשבון נוחות וגם צריכה דלק. אבל שימו לב לנתון הבא, זו המכונית הגדולה ביותר שקיה ייצרה מאז ומעולם. בסיס גלגלים, 3 מטרים ו-5 סנטימטרים, אורכה קצת, 0.1 סנטימטר מעל 5 מטרים, מה שהופך אותה באמת למכונית גדולה ענקית. הידיות כאן, כמו שהתרגלנו למכוניות חשמליות, שקועות. כל הדופן, כל העיצוב מאוד סליקי, מאוד חלק, הקווים מאוד ישרים בכל הקצוות, ואנחנו רואים פה כל מיני אלמנטים שכבר פגשנו, למשל בקיה ספורטאז'. אז המכונית הזו מגיעה עם שתי סוללות, סוללה אחת גדולה, סוללה אחת קטנה. הסוללה הקטנה לא רלוונטית לישראל, באזור ה-78 קילוואט שעה, הסוללה השנייה גדולה, 99.8 קילוואט שעה. הגרסה הזאת, גרסת הנעה כפולה, ויש לנו גם גרסת הנעה אחורית. תקראו לי מיושן, אבל כשאני מדבר על מנוע אני חייב לפתוח את מכסה המנוע, אבל יש לנו כאן בעצם בהנעה כפולה 384 כוחות סוס ו-60 קג מומנט. אם תרצו קצת יותר מומנט, יש אופציה לקנות באפליקציה מצב בוסט, כרגע אפליקציה לא רלוונטית לישראל, ואז תוכלו לקבל 70 קג מומנט, זה להנעה כפולה. הנעה אחורית, אנחנו מדברים על 204 כוחות סוס. המכונית הזו מזנקת הכפולה מעמידה ל-100 קמ"ש בזמן של 6 שניות, ואם תקבלו את ה-70 קג מומנט דרך האפליקציה שלא תגיע כרגע לישראל, תוכלו לזנק מעמידה ל-100 קמ"ש בזמן של 5.3 שניות. אז בואו נדבר על דווחים. אז כמו שאמרנו, הסוללה הרלוונטית בשלב הזה לישראל היא הסוללה הגדולה, 99.8 קילוואט שעה, מה שמספק בגרסת ההנעה האחורית טווח נסיעה של 541 קילומטרים, גרסת ההנעה הכפולה משהו באזור ה-500 קילומטרים, וזה טווח שהשגנו פה בצורה לא רעה בכלל, בנסיעה מאוד רגועה, כי כאן לא עוברים את המאה. מבחינת הפלטפורמה, אז הפלטפורמה הזו אנחנו מכירים אותה עם הקיה EV6, עם האיוניק 5, טעינה 350 קילוואט, מה שייתן לכם טווח של 235 קילומטרים באזור 10-15 דקות, רק תמצאו מטען של 350, זה יתחיל להגיע לישראל ממש ממש בקרוב. הקיה EV9 מגיעה בכמה תצורות, אתם יכולים לקבל תצורה של 6 נוסעים או תצורה של 7 נוסעים. מה שאני יושב כרגע זה תצורת 6 נוסעים. למה אני מסובב ב-90 מעלות לכיוון הדלת? תחשבו שאתם אימא עם תינוק או תינוקת, אבא עם תינוק או תינוקת, ורוצים להכניס את הילד לכאן, פשוט מסובבים את הכיסא די בקלות, מכניסים את הילד ומסתובבים אחורה. מבחינת שורת המושבים השלישית, מרווחת למדי. זה אומר ששני ילדים, אפילו שני מבוגרים, יוכלו לשבת כאן בנוחות מרבית. מה שהם מקבלים בזה בעצם פתחי מיזוג אוויר מלמעלה. כאן, בשורת המושבים השנייה, אני מקבל גם פתחי מיזוג כאן וגם יחידת מיזוג אוויר נפרדת. כלומר, יש לי 3 אזורי אקלים, 2 מקדימה, 1 מאחורה. אחרי שהכנסתי את התינוק, אני מסתובב בלחיצה פשוטה, מוכנים לנסיעה.
גם במכונית הזו יש מה שנקרא V12, כלומר אתם יכולים להשתמש בסוללה של המכונית על מנת להוציא חשמל ממנה ולהשתמש בה לצרכים שלכם, לפטופ, מכונת קפה, תאורה, whatever. אבל אם אתם לא רוצים להשתמש במטען, יש לכם פה שקע 280 שיכול לספק את אותם הצרכים שלכם. ואני לא יודע אם דיברתי על מקדם הגרר, למרות שמדובר במכונית די מרובעת, מקדם הגרר שלה 0.28, שזה לא רע בכלל. כשמסתכלים על המפתח הזה, מבינים את הכיוון שאליו קיה הולכת. הם מדברים על מהלך שנקרא 10 must have items. כלומר, הם מבקשים להכניס חומרים חדשים בכל עיצוב הפנים שלהם. כלומר, חומרים כמו תירס, כמו קנה סוכר, כמו שמן מיוחד, הולכים להיכנס. ו-20% מכל האינטריאר כאן בעצם עשויים מחומרים ידידותיים לסביבה. מבחינת עיצוב הפנים הוא מאוד חלקלק, הם מאוד רוצים שתרגישו בבית, כלומר כל הכפתורים כאן שקועים בפנים והם לא בולטים כלפי חוץ. הדבר היחיד שבולט כלפי חוץ זה בעצם מיזוג האוויר. ואם דיברנו על מיזוג האוויר, אז יחידת מיזוג האוויר שלא נמצאת כאן, נמצאת כאן, בקוביה הזו. יש לנו פה מסך 12.3 אינץ', מסך 5 אינץ', ועוד מסך 12.3 אינץ' באזור הזה. זה אומר, סך הכל, חתיכת מסכים יש לנו כאן. זה מאוד נוח, מאוד אינטואיטיבי להגיע ולגשת לכאן, ליחידת המיזוג, אבל ההגה קצת מסתיר, ולכן זה עלול להיות טיפ-טיפה בעייתי. בואו נעבור לכאן ולאזור הזה, אנחנו מדברים על שיקוף של הטלפון החכם שלכם, אנדרואיד, אפל, כמובן. כאן אנחנו מקבלים את כל נושא חיישני חנייה, מצלמות, בקרת ירידה ממדרון ואוטו הולד, ועוד כפתור מעניין שהתווסף זה הכפתור הזה כאן, או בעצם זה לא כפתור, זה מה שיגבה את הדביעת אצבע שלי, יכול לקרוא את דביעת האצבע שלי, למה זה טוב? בעתיד מדברים בקיה על חנות, בחנות האפליקציות תוכלו להוריד את האפליקציה שלהם, גם לפתוח את הדלתות בעזרת האפליקציה, אבל גם לקנות כל מיני אלמנטים, כמו שדיברנו בהתחלה על מערכת הבוסט. אז תוכלו בצורה הזו כאן לשלם, ככה שהילדים שלכם לא ישלמו ולא ישתוללו שאתם לא נמצאים. מבחינת תא האחסון, אז יש לנו פה מגוון די גדול של תא האחסון, וכאן יש לנו בעצם כרטיס סים שמחובר למצלמה. כלומר, המכונית ממופה 360 מעלות מבחינת מצלמות, אפשר לראות את זה כאן, בכל פעם שיקרה משהו חריג במכונית, המערכת פה תשמור את הצילום הזה, שיהיה לכם, אם זה שוטר נתן לכם דוח שאתם לא מגיע לכם, אם קרה תאונה וישימו אתכם סתם, או סתם מישהו יתקרב למכונית שלכם, וזה גם פיצ'ר שצריך לראות אם הוא יעבוד בישראל בעולמות הרגולציה, אבל גם אם מישהו מתקרב למכונית שלכם ועושה נזק, אז המצלמות יצלמו ויוכלו לתעד אותו, וזה אולי הזמן שלנו לצאת לדרך ולהרגיש את המכונית הזו בדרכים. והנה אחד מהבמפרים המרושעים שנמצאים כאן בקוריאה, ויש לא מעט כאלה, אבל סך הכל היא מדלגת אותם בצורה די נינוחה, במהירות גבוהה מדי היא תתרוק אתכם בצורה פחות נעימה, אבל זה משהו שמאוד מאוד אופייני למכוניות חשמליות. מבחינת איכות הנסיעה, אז הג'אנט שנמצא כאן במכונית המבחן בהנאה הכפולה הוא ג'אנט 21 אינץ', כמו שאמרנו אפשר 19 וגם 20, ה-21 קצת מתקשה להתמודד עם השברים הקטנים האלה כאן בכביש, אני מניח שהמספר הזהב הוא 20 אינץ', זה הפחות או יותר המספר הנכון, אבל סך הכל המכונית סופר שקטה, גם בכבישים המהירים ולא עברנו את המאה, כך שאני קשה להגיד לכם את רעשי הרוח, אבל עד 100 קמ"ש המכונית הזו נוסעת והיא מאוד מאוד שקטה, היא מאוד נוחה, מאוד מרווחת גם למי שישב מאחור וישבתי לא מעט מאחור, אז בנושא הנוחות נסיעה, יש לה את כל הכלים להיות מכונית חשמלית מאוד מאוד נוחה. בהיבט הבטיחות, אז המכונית תחל להיות משווקת כנראה בסוף השנה באירופה וכנראה גם בישראל. יש פה 10 קריות אוויר מבחינת מבחני הריסוק של היורו אנקאפ, היא עוד לא נבחנה, אבל הפלטפורמה הזאת כבר נבחנה יותר מפעם אחת עם היוניק 5, עם ה-EV6, והפלטפורמה הזו סיפקה בעצם ציון בטיחות הכי גבוה שאפשר, 5 כוכבי ריסוק, ציונים הכי גבוהים. מבחינת מערכות הבטיחות, יש פה את כל מערכות הבטיחות, גם מבחינת בלימה ברוורס, גם קדימה, גם אם אתם יוצאים בצורה מסוכנת, יש פה שמירה על ילדים, גם התראה כשאתם יוצאים מהמכונית, יש התראה כאן, יש התראה בצפצוף מסביב, וגם התראה באפליקציה.
כך שהנושא הזה של ילדים, ודיברנו על זה שהם רוצים משפחתי, הנושא הזה של הילדים מאוד מאוד חשוב להם, ופה הם לא חוסכים, ויש כאן את כל ההתראות האפשריות למניעת שכחת ילדים במכונית. התנועה בסיאול בשעות האלה היא תנועה מאוד מאוד קשוחה, ואני כאן מתגלגל כמו כולם בכביש, ואולי זה הזמן לדבר על מצבי הנהיגה. אז יש לנו כאן כמה מצבי נהיגה. יש לנו דרייב מוד, נורמל, ספורט, אקו. במצב ספורט אפילו המושבים כאן סוגרים עליי קצת בשביל למנוע מהמכונית הזו להתגלגל, והיינו בכמה כבישים כאן והיא עבדה לא רע בכלל. היא נוסעה טוב, היא לא מכונית ספורט, היא מכונית גבוהה, כבדה, אבל מרכז הכובד הנמוך בהחלט עושה את העבודה. יש כאן עוד משהו שנקרא טרין מוד, אל תיכנסו איתה לשטח, הטרין מוד נותן לכם או סנואו או מד או סנד. זה אומר שבעיקר מי שנמצא בעולמות בקרח, בצפון, בירושלים, בתקופות מסוימות, או בבוץ, סיטואציה שאנחנו לא נפגשים איתה הרבה מאוד בישראל, אז גם את זה יש. מבחינת מצבי רגנרציה מאוד דומה לשאר המכוניות בקונצרן, 4 דרגות, כולל ה-i-pedal שמאפשרת לנו פה בעצם נסיעה עם דפשה אחת. כל העסק הזה נשלט כאן מהפאדל שיפטינג, ויש לי גם מצב אוטומטי שאני לוחץ את שתי הפאדלים פנימה, ואז היא נוסעת על מצב אוטומטי כמובן. בכל הנושא של עדכונים יש לנו OTA, כל העדכונים מגיעים מהאוויר, והמערכת הזו יודעת להתעדכן, האפליקציה יודעת להתעדכן אותו, וזה ככה משהו שלא היה במכונית שהיינו בתוך האולם. אתם רואים את כל החומרים כאן, היה חשוב להם מאוד חומרים שיגרמו לכם להרגיש כאילו אתם יושבים בבית בסלון שלכם, ויש פה מגוון עצום של חומרים, אם זה הפלסטיק הזה שהכל מוטמע כאן, כל מיני סוגי חומרים, הכל פה מסביב. התחושה היא בסופו של דבר, גם המושבים, שאגב המכונית הזו נועדה לא מעט לשוק האמריקאי, גם המושבים כאן מאוד מרווחים, גם מאחורה מאוד מרווחים, מאוד נעים כאן, מאוד כיף לגמוע מרחקים ארוכים. זהו, אנחנו מסיימים את נסיעת המבחן שלנו כאן בקוריאה עם הקיה EV9. תסתכלו על המכונית, תחליטו אם אתם אוהבים את העיצוב, אוהבים את הנוכחות, כל אחד והדעה שלו. מה שאנחנו כן יכולים להגיד זה שקיה בעצם מספקת את הסחורה ביג טיים. היא מביאה מכונית מרווחת, היא מביאה מכונית טכנולוגית, מכונית משפחתית, ומכונית עם נוכחות ופתרון למי שמכם מחפש חשמלית לשבעה נוסעים, כי אין יותר מדי בשוק. מתי תגיע לישראל? אנחנו מקווים לקראת סוף 2023, מה שיקבע את המחיר שלה, כי אם אתם זוכרים, בשנת 2024 החשמליות יעלו. אז בוא נגיד שהיא תגיע בסוף 2023, אל תצפו לעודף מ-400 אלף שקל, אבל זה יהיה איפשהו בזירה הזו לגרסת ההנאה האחורית וגרסת ההנאה הכפולה. מה על המקיה? כנראה EV5, המחליפה החשמלית של הספורטאז', ויש עוד דברים בהמשך שלא מדברים עליהם. אז כאן מקוריאה אנחנו נפרדים מכם וניפגש שוב פעם בישראל.